היום שלנו פה מתחיל, קפה של החידה כרגיל, אז וואי וואי וואי, חיות כאן במרכז, בית ספר בבוקר מגיעים עם התלמידים חיים משוגעים, אז וואי וואי וואי, יאללה למתנ"ס, עם קשת יושבים, אוכלים מרחלים, יש כמובן פגישות עם שמעון פרס, הבנות שירות עמוסות והמנהלות נתפסות על הכמות הדפסות, כי אין על גרים כרמית וגם מיתר, עושים פה אווירה, יש פה סיירות, אז תביא חברות, כל הלילה כל היום עושים חיים פה בדרום, כולם יודעים שאין על גרים כרמית וגם מיתר, עושים פה אווירה, יש פה סיירות, אז תביא חברות, כל הלילה כל היום עושים חיים פה בדרום, יש פה אחלה של דירות. קבלו את כל התקנים, זהות ועדת גם פחות אישית, אז וואי וואי וואי, עם קהילה חמה, חברות בית ספר יסודי, גני חובה בית מדרש יוצר, אז וואי וואי וואי, גם הדרכת חתם, אז תקשיבו כולם, יש פה תקן מושלם, כמו מיתר וכרמית שולטות, פה סניפים על רמת תיקונים כל דקה, גלית מסכנה, כי אין על גרים כרמית וגם מיתר, עושים פה אווירה, יש פה סיירות, אז תביא חברות, כל הלילה כל היום עושים חיים פה בדרום, כולם יודעים שאין על גרים כרמית וגם מיתר, עושים פה אווירה, יש פה סיירות, אז תביא חברות, כל הלילה כל היום עושים חיים פה בדרום, יש פה אחלה של דירות. הסיירות התחילו, אז תבואי לסיירת, גרים כזה עוד לא ראית, אם את גם רוצה להצטרף אלינו, בואי מחכות לך, מבטיחות לא תתחרתי, כי אין על גרים כרמית וגם מיתר, עושים פה אווירה, יש פה סיירות, אז תביא חברות, כל הלילה כל היום עושים חיים פה בדרום, כולם יודעים שאין על גרים כרמית וגם מיתר, עושים פה אווירה, יש פה סיירות, אז תביא חברות, כל הלילה כל היום עושים חיים פה בדרום, יש פה אחלה של דירות. זהו, זה יצא טוב?